גורי אלפי, שנעדר אתמול מגב האומה בגלל שנסע עם ההצגה שלו תעלת בלאומליך לאלת, כן תרם את גופו לפנאי פלוס כדי לקדם את הצד שלו לקראת ערב הבחירות. אנחנו עזרנו לו להעביר את הזמן על הסט בכיף. גורי אלפי כבר רגיל לעשות פוזות למצלמה. בטח, בטח. קודם כל דוגמן. אני חושב לפני הכל, כי זה הלימודים שלי וזאת ההשכלה שלי. אם זה לא לשם, אנחנו לא עושים, חבר'ה. אבל כשהגיע הזמן להיות רציניים, מתגלה האמת המרה. כמה קשה להצטלם? זה דבר נורא. זה דבר נורא משעמם, קודם כל. לא נורא. כשאין ברירה, אז אין ברירה. גורי מצטלם לשער של פנאי פלוס וצריך לקדם את גב האומה שעשתה רילוקיישן מערוץ 2 לערוץ 10, שמה לעשות, צופים בו קצת פחות. בשביל ערוץ 10, הרייטינג שאנחנו עושים הוא נהדר, אז הם מחבקים אותנו חזק חזק, מאוד גאים בנו. בשבילנו זה פחות טוב ממה שהיה בערוץ 2, אבל... הספרה של הערוץ אולי השתנתה, אבל חוץ מזה, הכל בתוכנית נשאר אותו הדבר. באותו אולפן, עם אותם מפיקים, עם אותם אנשים ואותם מאפרת, אז אנחנו פשוט מגיעים לאותו מקום ועושים את אותן בדיחות. ככה זה נראה? בראש שלי זה נראה יותר סטטיק. ולגבי השכר, את זה עוד צריך לברר. עוד לא קיבלנו, מאף אחד מהם אגב. אולי תקבל גם, לא מהקודמים. התנדבות, זה אומנות. העולם של הטלוויזיה עובד על שוטף פלוס אף פעם, אז אנחנו מחכים בסבלנות. תקופת הבחירות היא חגיגה עבור גב האומה, כנראה תוכנית הסאטירה הבועטת והנשכת ביותר שיש על המרקע היום. זה היה חד מדי התנועה? כן. דווקא בתוכנית ששודרה אתמול, בה התארח המועמד לראשות הממשלה, בוז'י הרצוג, גורי לא היה. אבל החבר'ה בפאנל הסתדרו בלעדיו. סוג של... מצב האומה קיבלה לא פעם ביקורות על כך שהיא מקדמת אג'נדות שמאלניות, אבל גורי ממש לא מסכים. אנחנו מנסים להראות שיש כאן מחלות כרוניות בפוליטיקה הישראלית ובתרבות הממשלתית, וזה צריך להשתנות, ואנחנו צריכים להיות גאים במנהיגים שלנו. יש לנו דרך להיות גאה בתקופה האחרונה או בשש שנים האחרונות. זה מאוד קשה לייצר גאווה אמיתית, ואני מאוד מאוד גאה במדינה הזאת, ופחות בנבחר העם שלה. מה שאתה די, אתה יודע, שוחה שם, למה אתה לא קופץ את הבריכה הזו? זה משהו שאני נורא לא רוצה לעשות בחיים שלי. אני קומיקאי, וזה מה שאני אוהב, ואני מת על קומיקאים, וקומדיה היא החיים שלי, ובגלל זה אני לא רואה תקופה שבה אני אוכל להתנתק מזה, ולאבד את שמחת החיים שלי. בינתיים הוא נשאר קומיקאי, וגם קצת דוגמן. שלחתי לאשתי תמונה, והיא שלחה לי מה זה, לא טוב.